כן, אכל, היה ערני, אפילו אני הפרעתי לו באכילה כשהוא הלכת לו סימנים. למה אתם חוששים מהמילה קריסה? החשש שלי שמי ששומע ומקשיב בבית ימשיך להתנהל כפי שמתנהל עד עכשיו. אבל אתה יודע, אני אומר לך, בקצב הזה אנחנו תוך שבועיים שלושה נגיע למצב שלמעלה יהיו מונשמים, למטה יהיו מונשמים, ואתה יודע מראש שסיכוייו של המונשם לשרוד את המחלה הזאת הם לא גדולים. אנחנו בתוך המחלקה. עם רעד עבד אלגני, אח במרכז הרפואי העמק באפולה, נכנסנו למחלקת קורונה א'. איך זה להיות בתוך הסרבל הזה, תגיד? לא רוצה להגיד נורא, אבל זה חם מאוד, זה מאוד מגביל. ירדתי כבר 3 קילומטר, חתנה עבור פה. משדרים רוגע, אבל המחלקה בתפוסה מלאה. בקומה שמעליה, במחלקת קורונה ב', נותרו 10 מיטות. חולה במיטה שנייה, מתקשה בנשימה, תחי פני, הוריד סטורציות ל-85%. ובמיון הקדמי, הייעודי לקורונה, זורמים יותר ויותר מטופלים. יש לחץ במחלקה? יש המון לחץ, יש שעות שבאמת אנשים מחכים בחוץ כדי להיכנס. אחוז החיובים בארץ, היום דובר כ-11.5%. שזה המון המון. פה ובחוף צפון, 15%. כלומר, לא רק שבבתי חולים של הפריפריה כמות המיטות פר נפש יותר נמוך, אלא גם שאנחנו בתחלואה מאוד גבוהה. אין לנו מספיק צוותים כדי לתת טיפול עולם. אם אני מטפלת במחלקת קורונה, אני צריכה כל שעתיים שלוש לצאת להתרענן. אז מי מחליף אותי? ועם צפי של מבול חולים, כאן בהחלט מודאגים, מחפשים דרכים לשחרר חולים למסגרות אחרות. אנחנו עדיין מחכים לתשובה מחמל גריאטריה. כן. לגבי כל המטופלים הסיעודיים שאנחנו מחפשים להם מקומות. כמה יש לנו כאלה? 8. שמונה זה הרבה. היום זה 10 מטופלים כמעט, מצב קל. שלא חייבים אשפוז. לא חייבים אשפוז. אבל זה אנשים שאין להם, כרגע, אני לא יכול להחזיר אותם למסגרת הבסיסית שלהם. 3 אנשים מהוסטל לתשושי נפש. עוד כמה אנשים מבתי אבות, במצב קל. לא נזקקים לו שום טיפול, רק טיפול סיעודי. נוסף לעיסוקיו כאח, רעד עבד אלגני היה עסוק בלקשר בשיחת סקייב בין רחל, חולת קורונה, שלא יודעת להשתמש בטלפון חכם, לבת שלה איילת. בבקשה, הנה. נשכה מכל הילדים והנכדים, כולם כולם, מתעניינים כל יום בשלומך, מוסרים את אהבתם, מקווים לראות אותך במהרה חזקה ואיתנה בבית. שעה אחר כך היינו עם וג'די, הוא משובץ למחלקת קורונה ב'. במחלקה נותרו כאמור 10 מיטות ריקות, הבעיה שאפשר לקלוט כאן רק 5 מונשמים, והמיטות האלה כבר תפוסות. אנחנו פה בחדר של מטופלים, מטופלות עצמאיות. המטופלים האלה, שהם נחשבים בינוניים, בינוניים קלים, צריכים לשים לב שלא יחמירו, ואז אין לך כבר מקום, אתה ראית את החדר שיש לנו, הוא כבר תפוסה מלאה. אם יחמיר מישהו מהם, אין לי לאן להעביר. דוקטור נאל עוקב בדאגה אחר הרכב האוכלוסייה שמגיעה לכאן ומזהה את ההבדל בין הגל הראשון לשני. בגל הראשון, מי שהושפז במחלקה הזאת בקורונה, היו אנשים במסיבות פורים, אנשים שחזרו מחול. יהודים. יהודים, וערבים שהיו בטורקיה. עכשיו 90% מהמטופלים מאוכלוסייה הערבית. ואני מדבר מתוך כאב. על מה שנהיה פה. זה שילוב של זלזול, של פטליזם, שילוב, זה הגורל, אבל זה לא ככה. זה בעיקר הדבקות בתוך אירועים המוניים. איך נדבקת? אשתי הייתה בחתונה, חזרה הביתה, נדביקה אותי. אני מתחנן אליהם שלא ילכו לא לחתונות ולא לבר מצווה ולא יום הולדת. שיסתפקו עם בני המשפחה, ממש המשפחה הקצרה.
וזה באמת קשה, כמו שאומרים? וואה. ממש רואים את המוות בעיניים. בבקשה. אלה דגימות שמגיעות מעמדות הדיגום, בדרייבין, במרפאות, והחברים פה פותחים את הדגימות ונכנסות לאזור המלוכלך, האזור המזוהם. את העלייה במפלס החולים של הגל השני מרגישים במיוחד במעבדות של בית החולים, המספק שירותים לכל הצפון. כמה כאלה מגיעות כל יום? כ-2,000 דגימות, לפעמים יותר, עד 3,000 הגענו. זה מותר לי לשאול, ומה יקרה אם יגיעו 4,000? אז אנחנו נבצע את זה ואנחנו נעמוד במשימה. הבעיה זה שהטיימינג, הדחייה במתן התוצאה. תוצאות יגיעו יותר מאוחר. יגיעו במקום ב-24 שעות. ב-48, 72, זה התוצאה של העומס. וזה לא הכל. דוקטור עינת מדר, פסיכיאטרית, מטפלת לאחרונה במחלימי קורונה החוזרים לאשפוז במחלקות הפנימיות הרגילות. חלק מהחולים אפילו מפתחים מצב פסיכוטי. מתחילים לשמוע קולות, מתחילים לדמיין שהתקרה נופלת עליהם. אנחנו רואים גם מצבים כאלה. מדברים על המוות? בוודאי, קודם כל יש חרדת מוות. הם כולם, כמעט כולם, חושבים שהם הולכים למות. התחושה היא, כשאתה נכנס למחלקת קורונה, אנשים אומרים לך שהם יודעים שהם הולכים למות. דוקטור עינת, הקשיבו טוב, כבר חושבת לפתוח מרפאה קבועה למחלימי קורונה. אתה יכול להחלים מהקורונה, מהווירוס עצמו, אבל הקורונה נשארת איתך. הנזקים של הקורונה נשארים עם הבן אדם. עוד לא ראינו כלום. באמת לא ראינו כלום.